מוסד אהבה, מקום שכל הנכנס אליו והיוצא ממנו, המילה אהבה חרוטה על ליבו לעד. סיפור על שרשרת דורות של מחנכים שפיתחו והעצימו את חזונה של ביאטה ברגר, שהקדישה את כל חייה למען הצלת ילדים. עשרות שנים חלפתי על פני גדר ירוקה בקריית ביאליק, ולא ידעתי מה קורה מאחוריה. כשהחלטנו לעשות כתבה על מוסד אהבה, גילינו שמוסד זה נמצא מאחורי אותה גדר ירוקה. אהבה כמוסד פנימייתי קמה בברלין, בגרמניה, על ידי הקהילה היהודית, בבניין שנמצא היום בחצרו האחורי של בית הכנסת הגדול בברלין, ברחוב אורייננבורג שטרסה. בתוך הבניין פעל עד 1922 בית תמחוי למשפחות נזקקות מהקהילה היהודית. ב-1922 החליטה הקהילה לפתוח שם פנימייה לילדים, בדרך כלל ילדים יתומים או ילדים שקשה היה להם לגדול בבית. ב-1922 מונתה למנהלת אהבה גברת ביאטה ברגר, ומיד בהתחלה החליטה שלפנימיה יקראו אהבה, אהבה בלשון היקים. ולמעשה היא ניהלה את הפנימייה עד 1933 בגרמניה. בשנת 1933 הולכת וגוברת האנטישמיות בגרמניה. Die Jugend ist uns verschrieben und verfallen mit Leiblichkeit. ביאטה רואה את הנולד, קמה ומגיעה לארץ ישראל וקונה אדמות בקריית ביאליק. היא פונה לממשל הבריטי ומקבלת רישיונות להביא לארץ 100 מתוך 120 הילדים שהיו במוסד בגרמניה ואת כל הצוות המטפל. חוצבים אנו גורל ביד רמה, נושאים בלב תקווה יוקדת. אנו זוכרים כי יש לנו אומה, אנו יודעים כי יש לנו מולדת. אנו זוכרים כי יש לנו אומה, אנו יודעים כי יש לנו מולדת. בשנת 1935 הם מגיעים לקריית ביאליק, ובכך היא מצילה את חייהם. אבל רוב הילדים הועמסו לרכבות והובלו לתאי הגזים. מעטים שרדו. אחד מהניצולים הוא זאב אורנשטיין. חזרנו לרומניה בחזרה, באתי לעיר שלי, לא היה אף אחד, הסתובבתי ברחובות. ובאו אנשי הג'וינט ואספו את הילדים מהרחובות והכניסו אותנו לבתי יתומים. ושם באו תנועות נוער וקיבלנו הסבר על ארץ ישראל. ב-1 למאי 1946 בא מנהל בית הספר ואמר ילדים, תעלו לחדרים, תעשו את החפצים שהם תאספו, אתם הערב נוסעים לארץ ישראל, לפלסטינה. בחודש מאי 1946 מגיע זאב באוניית מעפילים לחיפה. האנגלים עוצרים את המעפילים ומעבירים אותם למחנה המעצר בעתלית. כעבור חודשיים משתחרר זאב עם ילדים נוספים ומגיע למוסד האהבה. והחלק השני של הילדים היו ילדים ילידי ישראל, המון ילדים שהופנו הנה על ידי משרד הביטחון, של משפחות חללי צה"ל, של המשפחות הגרעיניות היה מאוד קשה לגדל את הילדים. ההורים שלי שהם ניצולי שואה, הם אלה שגידלו אותי, טיפחו אותי, נתנו לי פינה חמה, ופתאום ברגע אחד, בלי שום הכנה מוקדמת, הם העבירו אותי למקום שלא הכינו אותי, לא אמרו לי כלום, והייתי עמום. בשלב יותר מאוחר שהתבגרתי, הבנתי שלהם היה מאוד מאוד קשה לגדל אותי, והנושא הזה של טיפול בילדים לא התאים להם, ולכן הם החליטו להעביר אותי למסגרת מוסדית. אני הייתי במוסד אחד, אחי העביר אותי
אותו למוסד אחר. התמודדות עם הילדים הייתה לא פשוטה. הילדים הגיעו לא רק ממשפחות הרוסות, אלא גם ממוסדות שאליהם הם הובאו בתור תינוקות. אני זוכרת במיוחד ילדה אחת, נירית, ילדה קטנה, חמודה, יפהפייה. מה שבזמנו ממש זעזע אותי, כשיצאנו יום אחד לטיול, היא ראתה רכבת, והיא לא ידעה מה זה. הילדה שחיה כל החיים שלה במוסדות, ובאמת ההתמודדויות היו קשות. אני זוכרת עוד מקרה של ילד, הדבר היחידי שעניין אותו זה היו הבגדים שלו. וכיוון שהיה מחסן בגדים משותף, הוא תמיד היה מקבל את הדברים כמו כולם, של כולם, והוא רצה את הדברים שלו מהבית. ואם לא היינו מצליחים למצוא את הדברים שלו, לא היינו יכולים להרגיע את הילד הזה. כדי להגיע לרגיעה רק הבגדים שלו. זה כנראה היה הסימן, הקשר שנשאר לו עם הבית שאותו הוא נאלץ לעזוב כשאימו נפטרה. המטפלת שקיבלה אותי למוסד, קוראים לה טילדה גרון, היא טיפלה לי מהרגע שהגעתי למוסד, היא מאוד אהבה אותי, מאוד חיבבה אותי, עזרה לי מאוד. היא בכל המצב, השוק שקיבלתי, היא היחידה שבאמת ישבה איתי. אני זוכר בערבים, לפני שהלכתי לישון, הייתה יושבת לידי, מעודדת אותי, מרגיעה אותי, והיא כל כך נקשרה אליי ואהבתי אותה, שאפילו שעזבתי את המוסד, המשכתי לבקר אותה. הם היו בחבורות, כל אחד בדרך כלל היה מוצא לעצמו את החבר. באמת היו כאלה שהיו מכונסים בעצמם, לא התערבבו עם השאר, והניסיונות תמיד חזרו לשלב אותם. קשה מאוד בהתחלה, שאנחנו היינו ילדים מכל מיני שכבות, מכל מיני גילים, כל אחד עבר משהו אחר, והיה קשה מאוד. אבל במשך הזמן התחברנו אחד לשני ונהפכנו למשפחה. זה היה בעיקר תפקידנו כפרקטיקנטיות בקורס באותה שנה, באמת להיות צמודים לילדים האלה ולנסות, כיוון שהיינו מאוד צעירות, לנסות כאילו להיות החברות שלהם ולשתף אותם, לשבת איתם באופן אישי. לחופשות יצאנו פעם בחודש, אז הייתי מגיע הביתה, אבל פעם בשבועיים אמא שלי הייתה באה לבקר אותי, והביקורים היו מאוד מאוד קשים. כלומר, היא באה לבקר, ואחרי זה, כשהייתה צריכה להיפרד ממני, היה לי מאוד מאוד קשה, ולא נתתי לה לעזוב אותי, ובצער היא הייתה צריכה להיפרד ממני. היה לי פה אח, אבא שלנו נהרג במלחמת השחרור ב-1948, והגענו לפה, הוא היה צעיר ממני בשנה וחצי, והוא הצטרף אליי ב-52, ופה היינו ביחד כל הזמן, אני ואחי. ניסו לתת להם את הרגעים של שמחה שיש לכל ילד בבית אביו ואמו. למשל בימי הולדת, הכינו להם צלחת עם ממתקים, הכינו להם מתנה קטנה. אוי, היחס הזה פה, אין לי מילים לספר איזה יחס. אני אתן לכם דוגמה קטנה. הייתה פה אימא מוסת בשם אני אולמן. כל ילד שהיה לו יום הולדת, היא הייתה בבוקר נכנסת לחדר שלו, ב-4 בבוקר, ב-5, לא יכול להגיד לך את השעה המדויקת, ועם צלחת ממתקים, והיא שמה לו ליד הראש, כן? בבוקר הוא קם, יש פתק, מזל טוב לך ליום הולדת, במלאות לך כך וכך שנים. אלה היו רגעי השמחה של הילדים, הם היו מלך ליום אחד. בסופי שבוע, אחת לשבועיים, אפשרו להם לנסוע הביתה, אבל לא לכל אחד היה בית. ואז לפעמים אנחנו פרקטיקנטיות, שהיינו מתקשרים לילד זה או אחר, היינו לוקחות אותו איתנו הביתה, לבית הורינו. אבל היו ילדים שנשארו, לא היה להם לאן ללכת. ב-91 החליטו שאי אפשר להחזיק יותר ילדים בצורה כזאת, בבניינים כאלו, והחליטו שהשיטה החינוכית כאן תהיה שיטה חינוכית של גידול ילדים במסגרת משפחתונים. המשפחתון מנוהל על ידי משפחה שבאה מבחוץ עם ילדיה ומתגוררת בתוך מוסד האהבה. כשילדים מגיעים מפה, אחד האתגרים הכי גדולים שאנחנו למדנו שעומד בפנינו זה יצירת ברית משולשת של הצלחה בין החניך עצמו, המשפחה שלו והפנימייה. ילד לא יכול להתקדם באמת אם הוא לא מרגיש שהמשפחה שלו והפנימייה מדברים בכל אחד. הגעתי לאהבה כי ההורים שלי חרשים
והיה להם קשה ללמד אותי, להציב לי חוקים ותנאים. לא התרגלתי שמציבים לי תנאים וגבולות. אף אחד לא אמר לה מה לעשות, וגם כשאמרו לה, היא לא בדיוק הקשיבה. אימצתי אותה כמו בת, לקחתי אותה אליי הביתה ויצאתי איתה החוצה. שיחות של אמא ובת, הסברתי לה, הראיתי לה דברים אחרים, קירבתי אותה לילדות אחרות שעזרו לה והסבירו לה, ונוצר קשר. כשההורים שלי סיפרו לי על הרעיון לעבור לאהבה, הרגשתי כאילו עומדים להיות 13 אחים, חלקם גדולים, חלקם קטנים, וכאילו משפחה חדשה. הקשר שלי עם ההורים הוא כמעט נשאר אותו דבר, רק שהם פינו את מקום בלב לעוד כמה ילדים, ל13 ילדים. בין הילדים והצוות נוצר קשר מיוחד. אחת המטפלות האהובות הייתה טילדה. היא הייתה עבורם אמא ומחנכת. כאשר מצבה הבריאותי דרדר, הם לא שכחו לה את מסירותה ואהבתה. והגיע השלב שהיא לא הרגישה טוב, ובבית חולים, שאני באתי לבקר, את מי אני פוגש? את חיים, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני בא לבקר את טילדה. אבל אמרתי, טילדה היא שלי. ומוטי ואני המון בילינו איתה בבית החולים, טיפלנו בה ושיקמנו אותה. וסיכמנו בינינו, כשתגיע לגיל 85, אנחנו עושים לה מסיבת הפתעה עם כנס מחזורים גדול מאוד של כל הילדים שגידלה אותם. וארגנו לה כנס עם קרוב ל300 בוגרים שלה, כולם הגיעו, עשינו מסיבה מאוד מאוד גדולה בתוך חדר האוכל, וזו הייתה מסיבת הפתעה שאף אחד לא שוכח אותה. יש פה קודם כל דבר מאוד בסיסי, וזה קבוצות כדורגל שמתאמנות מהבוקר עד הערב, ואותם ילדים כישרוניים בכדורגל יוצאים גם החוצה. יש לנו חבורת זמר, קבוצת תיאטרון. יש לנו פינת חי מאוד גדולה. שם מתקיימת גם הרכיבה על הסוסים, אבל גם הטיפול באמצעות בעלי חיים, וגם הקשר של המון ילדים שלנו לבעלי חיים. הקשר עם בעלי החיים אצל חלק מהילדים שלנו הוא קשר טיפולי, חברתי, חינוכי ממדרגה ראשונה, ואנחנו משתדלים כל הזמן לפתח את זה. יש לנו פה משתלה מאוד יפה. חממה, שאנחנו מגדלים בפרחים. הדברים האלו הם דברים שנמצאים אצלנו בלב התשובה, שוב, לצרכים של הילדים. מערכת נוספת היא מערכת שקמה ביוזמה שלנו. ב10 אצבעות שלי אני אוסף תרומות, ואנחנו מקיימים 4 בתים חמים לבני 18 פלוס בוגרים שלנו ובוגרי פנימיות אחרות בזמן שירותם הצבאי, והם שוהים אצלנו גם אחרי השירות הצבאי או השירות הלאומי. אנחנו עוזרים להם לרכוש מקצוע, יש צוות שמלווה אותם. קיבלתי מפנימיית אהבה הרבה, מה שלא קיבלתי בבית, קיבלתי בפנימיית אהבה. כמו שאתם רואים, אני חייל, קיבלתי לא מזמן לפני ראש השנה דרגות של סמל. התלהבו ממני מהעבודה שלי, מאיך שאני מתנהג, כמה אני אחראי, כמה אני הכל. הרוב זה מפנימיית אהבה, אבל אני עצמי התעקשתי והתמדתי, כי בלי זה היום נראה לי הייתי בחוץ, לא יודע מה עובר עליה כך בחוץ. המשפחה הביולוגית שלי לא בתמונה מגיל 3.5, גם אין קשר. אז כך שמה שהפך את העניין לעניין יותר מסובך ויותר קשה גם מבחינה כלכלית, מבחינה רגשית, מבחינת הכל. מאהבה קיבלתי המון, אם זה קורת גג ואם זה תמיכה כלכלית בתקופות שהן לא היו פשוטות,
מה לעשות? בכל זאת צעיר, אז לפעמים קורה שנתקעים ואין שקל. וגם תמיכה סוציאלית. הפנימייה בעצם מממנת לי פגישות עם פסיכולוג, פגישות שמאוד עוזרות, פותחות לי את ההשקפת עולם שלי בצורות שונות ומשונות. מוסד אהבה נתן לי הכל. נתן לי חום, אהבה, חינוך, חינוך לעבודה, חינוך למסירות, חינוך להגינות, חינוך ליושר, אהבת המדינה, כל מה שיש לי כאדם בוגר היום, קיבלתי פה במוסד אהבה. אוי, מוסד אהבה נתן לי הרבה מאוד בחיים שלי. דבר ראשון, אני חושב את עצמי מגיל 16 שהגעתי למוסד, כאילו שנולדתי מחדש. אמרו חז"ל, המציל נפש אחת בישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. חזונה של ביאטה ברגר קרם עור וגידים. גורלם של אלפי ילדים ניצל הודות לצוותי העובדים המסורים במוסד האהבה הנמצא מעבר לגדר הירוקה בקריית ביאליק.